היכולת שלך ליהנות שנתנו לך זה כדי שאתה תעשה עבודה לכלל, שלא תחשוב שהתענוג הוא דבר פרטי. איך תעשה את זה? על ידי הברכה אתה הופך את התענוג הפרטי לרוחני, שפרטיות נקראת גשמיות, שאתה מגשם את הדבר והופך אותו למשהו שתלוי זמן ומקום, שזה מראה על העצמיות, על הפרטיות שלך. אתה אוכל גלידה, טעים לך, תהפוך את זה לטעם רוחני. איך, אתה שואל? תברך. איך הברכה הופכת את זה לטעם רוחני? אז הוא אומר, צריך כוונה מיוחדת בברכה. מה הכוונה בברכה? שאתה רוצה להיות אדם גדול ולא קטן. כשאתה מברך ואתה אוכל רק לעצמך, אתה במקום צר, שנקרא צור. אברהם אבינו שראה, הלך לצור, אבל ראה שם סולם בצור, שהסולם הזה מגיע עד השמיים, אמר כאן יהיה מושבי. שאני יכול לקחת את התענוג הפרטי שנקרא צור, ויכול לעלות אותו למקום רוחני שנקרא שמיים, והסולם הזה שעומד באלכסון, זה הכוח לחבר בין מקום פרטי למקום כללי. איך אדם נהיה גדול? איך הוא נהיה גדול? כשהוא פועל למען הכלל, אז הוא הופך להיות כמו הכלל. תחשבו בתורת הקבוצות. יש עיגול, מה יש מחוץ לעיגול? אין סוף. ובתוך העיגול זה מקום קטן, אתה יכול למלא אותו, אבל אתה נסתם. תחשוב על תענוג גשמי, כמה אתה יכול לאכול? ליטרה לחם, שתי ליטרות לחם, כמה כיכרות? אתה יכול 4 כיכרות לחם, סוף אתה מתפוצץ, זהו, אין לך יותר מקום. תענוג רוחני הוא אין סופי. למה? כי זה לא תלוי בך, זה תלוי ברצון הכללי. כמה אתה יכול להשפיע על הכלל? אין סוף, כי הכלל הוא אין סופי. אבל אם אתה רוצה להשפיע על עצמך, כמה מכוניות יקנה? 1, 2, 15, 365, כל יום תיסע במכונית אחרת. ואז מה? אבל להשפיע לאחרים, כמה אתה יכול? אין סוף. להבין את הרעיון, וזה הרעיון בברכה. אתה הופך אותה לברכה רוחנית, ועכשיו אנחנו רוצים ללמוד בברכות, איך הברכה שאני אומר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ, מה בברכה הזאת הופך אותה לרוחני? אמרתי מילים, בגלל מילים זה יהפוך את זה לרוחני? אז קודם כל לזה אתה צריך לכוון, אבל מתוך ההסכמה הפנימית, הבחירה, הרעיונית, התענוגות שלי הם כבר לא שלי. התענוג שלי, אני חייב להפוך אותו לכלל, ולהפוך אותו לכלל אני עושה על ידי הברכה. עכשיו, אם אני מסכים, אז אני אוכל ללמוד איך לעשות את זה.